בפני מדינת ישראל ניצבים אתגרים משמעותיים. כאמור, בהיבט החשוב ביותר מבחינה אסטרטגית ניצב האתגר של האיום האיראני. בחודשים האחרונים רשמנו כמה הצלחות ברתימת העולם למאבק מול איראן. כמובן שלרתימה הזאת שותפים ראש הממשלה, שר החוץ, המועצה לביטחון לאומי וגם עבדכם הנאמן בערוצים שלו, וזה מה שקשור, בכל מה שקשור להשארת משמרות המהפכה ברשימת ארגוני הטרור והגינוי של הסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית בנושא התיקים הפתוחים. אי שיתוף הפעולה של איראן מוכיח שהיא לא פרטנר. כדי להגיע להסכם גרעין שירחיק אותה משאיפותיה, העולם כולו בהובלת ארצות הברית צריך להפעיל כוח ולחץ מדיני, כלכלי ואיפה שצריך גם צבאי. לכן במהלך השנה האחרונה ביחד עם עמיתיי בפנטגון ובממשל אנחנו מקדמים תוכנית נרחבת לחיזוק שיתוף הפעולה בין ישראל לבין מדינות האזור בחסות אמריקאית וסנטקום, שאני מקווה שתמשיך להתקדם צעד קדימה גם בביקור החשוב הצפוי של הנשיא ביידן בישראל ובמזרח התיכון. אחד מהנושאים המרכזיים בחזון הזה של שיתוף הפעולה הזה הוא מה שאני קורא לו Middle East Air Defense. הוא יכול לסייע בכל מה שקשור בניסיונות איראן לפגוע במדיניות האזור באמצעות רקטות, טילים וטילי שיוט וכתב"מים. הרעיון הזה כבר בפעולה והביא לסיכול ניסיונות איראנים שדיברתי עליהם במזדנות אחרות, גם כאן וגם במזרח התיכון בכלל. אנחנו, מדינת ישראל מתמודדת גם בימים אלו עם ניסיונות של איראן להוציא פיגוע מול ישראלים בחו"ל בכלל ובטורקיה בפרט. אני קורא לאזרחים לשמוע להנחיות, לאזהרות המסע ולהנחיות הביטחון הנלוות אליהם. במקביל לזה אני הנחיתי את מערכת הביטחון והכנו תגובות עוצמתיות במידה ויהיה צורך להפעיל אותם בכל מיני מקומות. יש לנו מגוון פעולות, אפשרות לפעולה במגוון יעדים, ופגיעה באזרחים ישראלים תוביל אותנו להפעלה שלהם. אנחנו נדע להגיב במקום, בזמן ובעוצמה שנבחר לכל פעולה תוקפנית איראנית בכל ממד ובכל מקום פיזי או קיברנטי. לאחרונה, בהובלת הנשיא הרצוג, ראש הממשלה ושר החוץ וביחד עם אנשי משרד החוץ וזרועות הביטחון השונות, אנחנו מחזקים את קשרנו עם טורקיה, וטוב שכך, וזו הזדמנות להביע הערכה לעמיתינו הטורקים ולארגני ביטחון נוספים שפועלים איתנו בעולם בתיאום בעניין הזה. מכובדיי, מערכת הביטחון בונה את הכוח, מתעצמת ומרחיבה את האימונים. אתם, חברי הוועדה, בהובלה שלך, רם, שותפים מלאים, הפיקוח, ההערות וגם האתגרים שאתם מציבים לנו הם חלק מהיכולת שלנו להשתפר ולהצליח. תנאי נוסף ביכולת שלנו להצליח הוא שימור היציבות הפיקודית בהתנהלות הצבא תוך חיזוק ההון האנושי. הרמטכ"ל, שהוא רמטכ"ל מצוין, התקפי, יוזם ופורץ דרך בתהליכים שהוביל בנושא השילוביות הבין זרועית בצה"ל והקטלניות, ועד אחרון החיילים שמתגייסים. כפי שידוע לכם, הרמטכ"ל כוכבי יסיים 4 שנים בתפקידו בעוד כחצי שנה. בכדי לשמור על יציבות הצבא וביטחון ישראל, אנחנו מחויבים למנות בתקופה הקרובה רמטכ"ל שייכנס לתפקיד בהכנה מסודרת, תוך שהוא בונה את פורום מטכ"ל ובוחר את סגנו בזמן סביר. אני מבקש להגיד כאן שני דברים על רקע אמירות שונות שנשמעות. ראשית, יש לנו מועמדים מצוינים וראויים לתפקיד הרמטכ"ל. התהליך שמתנהל יהיה מקצועי ומקיף, יכלול התייעצויות עם רבים ובראשם ראש הממשלה. הניסיון לצבוע את הבחירה באופן פוליטי הוא שקרי ופוגע בבסיס עוצמתנו. אני קורא גם ליריבי הפוליטיים להשאיר את צה"ל מחוץ לשטח האש הפוליטי. שנית, אני קובע שלצה"ל לא יהיה ממלא מקום רמטכ"ל. אני לא אאפשר לצה"ל
לעבור תהליך, כפי שלצערי ראינו שקרה במשטרת ישראל במשך שנתיים רצופות. חברי הוועדה, בישיבה יחד עם חבריי שהגיעו מהצבא, אפרוט בפניכם תהליכים רבים שאנחנו מקיימים בבניין הכוח, במיגון ובמגוון זירות. אבל הבסיס לכל הוא אנשים. לכן אנחנו פועלים בכמה אפיקים בשביל לשפר את העניין הזה. ראשית, בניית מתווה השירות וקידומו, שישמר ויחזק את מודל צבא העם. ביצוע התאמות במודל הקבע, כולל תוכנית שאנחנו פועלים לקדם לקראת התקציב הבא, שיחזק בכלל את הקצונה, תוך דגש מיוחד לקצונה הצעירה. המשך הוקרה ושיפור של מערך המילואים, כפי שעשינו בשבועות ובחודשים האחרונים בוועדת שרים ענייני מילואים, וביום ההוקרה שהיה פה בכנסת, ובעיניי הוא מאוד חשוב. וכמו שאמרת רם, המשך העמקה והתאמת רפורמת נפש אחת למען נכי צה"ל, רפורמה שאני גאה בה ושמח להוביל אותה ולשפר אותה ככל שניתן לשפר בתוך מגבלות המשאבים. והעניין הזה של מיצוי המשאבים שניתנו לנו בהחלט חשוב. ראינו אתמול את איציק סעידיאן בתל השומר והתרגשנו מאוד. זו באמת הזדמנות לשלוח לו ולמשפחתו חיבוק גדול ולהודות לצוות הבאמת מדהים של בית חולים שיבא, שעשה עבודה מופלאה בעניינו. מעבר לזה שראיתי אותו אתמול, אני גם ביקרתי את איציק בערב חג הפסח ושוחחתי איתו. לא פעם ראשונה ששוחחתי איתו, אבל הפעם הוא גם ענה לי. הכניסה לחדר, החיבוק, היא רגע שאני לא יכול לשכוח לעולם. הפרצוף המתרגש של אשתו, של אמו לידיה, שמלווה אותו במסירות אמהית פשוט מופלאה, עומד לעיניי גם הבוקר. איציק לא הפסיק לדבר על אחוות הלוחמים, לא אז ולא אתמול. הוא נמצא עדיין בקרב בסג'עיה, הוא נמצא עם אורון שאול, הוא נמצא עם חברים שהוא איבד בקרב, ונמצא עם אחיו הנכים. הוא לוחם אמיתי שממשיך להילחם ולהיאבק גם למען עצמו, אבל גם למען חבריו, ואנחנו נסייע לו ככל האפשר להילחם את שני המלחמות האלה. רק אתמול אישרנו בממשלה חלקים נוספים ברפורמת נפש אחת, וביחד איתך רם אנחנו מקדמים עוד חקיקה שתסדיר את בתי הלוחם. אני חושב שגם זה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב. אנחנו לא נעצור עד שנשלים את מימוש הרפורמה, ואני מקווה שהיא לא תיעצר אחר כך בהתנהלות השוטפת שלה, כי בסופו של דבר לכל אחד מאיתנו הקרב נגמר כשהוא נגמר, אבל לנכי צה"ל הוא נמשך כל החיים, בין שהם פצועים פיזית או בין שהם פצועים נפשית בפציעות שקופות, ואני חושב שיש לנו חובה להימצא איתם ובשבילם בכל חייהם ובכל מעגלי הפעילות שלהם.